ברשות מוריי ורבותיי, ברשות קדוש ברוך הוא שכינתי, אנחנו נמצאים בימים שבין י"ז בתמוז לתשעה באב. וכל עם ישראל מתענים, כל עם ישראל צמים, י"ז בתמוז, תשעה באב. ואנחנו יודעים שיש הלכה מאוד מעניינת שילדים לא נותנים להם לצום. למה לא נותנים להם לצום? לא להרגיל את העולם ואת הילדים לחורבן. זאת אומרת, ילד הוא צריך לצמוח בריא, הוא צריך לצמוח שהוא... הוא רואה פה את בית המקדש, הוא לא מתרגל למציאות החולנית שאנחנו באים לפה ובמקום לראות פה את המנורה ואת השולחן ואת ארון הברית ואת מזבח הקטורת, מזבח העולה, רואים פה איזשהו גידול, לא יודע, חיצ'קון משהו עם מוגלה, צהובה. יהודי, ילד צריך לגדול בריא, אבל מתוך הילדים אנחנו צריכים ללמוד גם כן על עצמנו המבוגרים. התרגלנו במשך 2000 שנה שהגלות זה נורמה, אבל הקדוש ברוך הוא כבר, כמו שאנחנו רואים כל פעם, דופק עם פטיש, כל דודי דופק ורוצה להעיר אותנו. רבי נחמן אומר בסיפור של המעשה מבדד בת מלך שמאוד קשה להעיר את הבת מלך מהשינה של 70 שנה. בבית שני, כורש היה הצהרת כורש. הכוזרי אומר, כל דודי דופק ולא התעוררנו. עכשיו הקדוש ברוך הוא עוד פעם עשה לנו מגפה, עשה חרב ירושלים, עשה את האסון במירון. והקדוש ברוך הוא רוצה לשנות את המציאות, והשינוי של המציאות זה שהקדוש ברוך הוא רוצה לחזור הביתה. למה? כי המלכה, כשהמלכה בארמון, אז הקדוש ברוך הוא יכול להיות איתה, ואז יש ברכה בעולם. וכשהשפחה בארמון, אז המלך בורח מהארמון, ואז יש עצירה של הברכה בעולם. לכן אנחנו קוראים לכל עם ישראל בשלושת השבועות הללו להתעורר, ללמוד את נושא המקדש, מסכת תמיד, מסכת מידות. מי שעולה להר הבית כמובן אחרי תבילה יעלה, ומי שרבותיו לא מתירים לו לעלות, אשריו שלא יעלה, אבל שיקום בחצות לילה, יקום בחצות יום, יעשה תיקון חצות ויחשוב מה אנחנו עושים כדי לשנות את הגלות, ולא רק לבכות אלא לבנות. יברככם השם מציון.